שאול ידידי, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-70, הרבה אושר, שמחה ונחת וכמובן בריאות. אם כבר הזכרתי בריאות, אני זוכרת את המפגש הראשון שלנו בהרצאות שהעברתי במועדון הספורט של כפר המכביה לפני כ-14 שנה. היית סקרן מאוד לנושא התזונה הנטורופתית ובכלל בנושא הרפואה המשלימה, ואז נפלה בלבך ההחלטה להרחיב את הוצאת פוקוס מספרי מחשבים גם לספרי בריאות. אחד הספרים הראשונים שיצאו אז היה אלטרנטיבה טבעית לאנטיביוטיקה, והצעת לי להיות העורכת המדעית שלו. ולאחר מכן אתה היית זה שדחף אותי לכתוב את הספר שלי, נטורופתיה, כוח הריפוי העצמי של הגוף, לאחר שהיית נוכח בסדנה קצרה שהעברתי. ומאז הרבה מים עברו בנהר, עשרות ספרי בריאות שיצאו לאור, ואני מאמינה שעוד יצאו תחת שרביטך. אני רוצה לאחל לך המשך עשייה פוריה, תמשיך להפיץ מידע חיוני בריאותי זה בקרב הקהל הרחב, ותעזור לכולנו להמשיך ולטפח אורח חיים בריא. אני מתנצלת על כך שאינני יכולה להיות איתך ביום חגך, אך אני מחויבת להיות נוכחת ביום זה בטקס חלוקת תעודות לבוגרי מגמות הנטורופתיה והאוסטאופתיה אצלי בבית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט. אז קבל מרחוק נשיקות וחיבוקים.